ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום ואין לשם גבעה שמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, וישכב במקום ההוא, ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ולא יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה לזרעך. ואז יש פה רשימה של ברכות. ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. יש פה הרבה הרבה מה לדבר, אני אגע רק בשתי נקודות בקיצור. חז"ל אומרים שיעקב אבינו חלם שמלאכים עולים ויורדים. מלאכי ארץ ישראל שעד היום ליוו אותו, עכשיו הם עולים חזרה לשמיים, ובמקומם יורדים מלאכי חוץ לארץ. איפה יעקב נמצא? איפה הוא ישן? הר המוריה, ירושלים. את החלום הזה איפה הוא צריך לחלום? בגבול. עכשיו זה לא הזמן של חילופי משמרות. למה הוא חולם את זה עכשיו? חוץ מזה, בסדר, נגיד שעכשיו הוא מלאך, מה הוא צריך ויזה להיות בארץ, בחוץ לארץ, בחרת ישראל, בחוץ לארץ, זה דבר זה. מה הבעיה? שאותם מלאכים ילוו אותו גם הלאה. למה צריך לעשות מזה כזה תררם? בעל האוזניים לתורה, הוא מביא קושיה נוספת. הוא אומר, כתוב שכשיעקב אבינו חוזר לארץ ישראל, אז הוא פוגש מחנות של מלאכים, ויקרא השם המקום ההוא מחניים. מי אלה המלאכים האלה שבאים לקראתו? אומרת הגמרא, אלה מלאכי ארץ ישראל שבאו ללוות אותו. אומר בעל האוזניים לתורה, אז לא הבנתי. פה, כשהוא יוצא החוצה, אז מלאכי ארץ ישראל מתחלפים כבר בהר המוריה. הם לא יכולים אפילו להתקרב לגבול. וכשהוא חוזר, הם יוצאים מחוץ לגבול ארץ ישראל ומלווים אותו לארץ. אז תחליט, הם יכולים לצאת או לא? אם יכולים לצאת, אז גם פה שימשכו כמה שיותר. ואם לא, אז לא. אומר בעל האוזניים לתורה, אז פשוט מאוד. במקום שכוונתו של האדם להגיע, שם הוא נמצא. כשיעקב אבינו רצה לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ, אז כבר בירושלים זה עכשיו שיצא החוצה. אז התחלפו לו המלאכים. אבל כשהוא בא מחוץ לארץ, רוצה להיכנס לארץ ישראל, אז כבר מחוץ לגבול, זה חשוב בארץ ישראל, באים מלאכי ארץ ישראל ללוות אותו. זה הסבר אחד. אני רוצה להציע עוד הסבר, שיסביר לנו גם מה זה הרעיון של מלאכים. מלאך פירושו הנהגה אלוקית עם האדם. כיצד הקדוש ברוך הוא מתנהל עם האדם? כשאתה בארץ ישראל, הרבה יותר קל לקלוט את רצון השם. הרבה יותר קל לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אתה מנותק מטומאת ארץ העמים, אתה קרוב אל הקודש, גילוי שכינה במדרגות הרבה יותר גבוהות, יש הרבה יותר סייעתא דשמיא, הכל מתנהל אחרת. לכן המלאך שמלווה אותך הוא מלאך מסוג אחד. בחוץ לארץ זה התנהגות אחרת, הרבה יותר קשה להשיג את הקדוש ברוך הוא, יותר קשה להתקרב אליו, זה כבר הנהגה מסוג אחר. אז המלאך הוא מלאך מסוג אחר. מה עושה הקדוש ברוך הוא ליעקב? כשהוא יושן בהר המוריה, הוא כבר מראה לו מהלכים מתחלפים, הוא רומז לא רמז, תדע לך. המדרגות של הקודש הם לא רק ארץ ישראל וחוץ לארץ. גם בית המקדש, יש קודש הקודשים, יש את המקדש, יש את הר הבית, יש את העזרות ואת ירושלים ואת יהודה, יש 10 דרגות בקודש. כלומר, לא רק חייבת להיות מציאות של ארץ ישראל וחוץ לארץ, אלא עכשיו אנחנו יושבים פה ולומדים תורה, יש לנו הנהגה אחת. הרבה יותר קל לנו להתגבר על היצר הרע, הרבה יותר קל לנו להידבק בקדוש ברוך הוא, והכל טוב ויפה. כשנצא מפה ונלך הביתה, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה, שעכשיו ההנהגה היא יותר קשה. צריך יותר להתאמץ, יותר להשתדל, יותר להשקיע, בשביל להגיע לאותם מטרות ולאותם הישגים. מה שעכשיו הולך בקלות, עוד כמה דקות ייקח יותר בקושי. לכן אני צריך להתכונן לזה, להכין את עצמו לקראת הדבר הזה. לכן יעקב כבר בהר המוריה רואה את החילופים, כי כבר עכשיו עוד מעט אתה תצא במקום הקודש, כבר אז תתחיל הנהגה שונה. אבל חז"ל מעירים הערה, כתוב פה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים פה, והנה השם ניצב עליו. למה השם ניצב עליו?
כי לאדם יש כל הזמן הגנה, שמירה של מלאכים. אבל פה מה קרה? והנה מלאכי אלוקים, עולים, מלאכי ארץ ישראל עלו. ויורדים, מלאכי חוץ לארץ, צריכים לרדת. מתי מלאכי חוץ לארץ ירדו? אחרי שמלאכי ארץ ישראל עלו. אז בינתיים מי מגן עליו? מי שומר עליו? הוא בלי הגנה. והנה השם ניצב עליו. הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו שומר עליו. אז זה לקח עצום. לפעמים נראה לאדם שהוא זנוח. כל ההגנות שלו, כל השמירות שלו ירדו. מה הוא יעשה? מי יפנה לעזרה? מה יקרה? אתה צריך לדעת, בדיוק עכשיו, הקדוש ברוך הוא בעצמו שומר עליך. דווקא הרגעים הכי קשים בחיים שלך, שבהם אתה מרגיש לבד, וללא תקווה, וללא מפלט, הקדוש ברוך הוא הכי קרוב אליך. שומע אותך, מוכן לעזור לך. הדבר הזה בחסידות, לומדים אותו מהפסוק, הנה זה עומד אחר כותלנו. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. משל, למה הדבר דומה? אמא עומדת במטבח בבית, היא שוטפת כלים. היא מדי פעם מסתכלת בחלון, היא רואה את הבן שלה משחק עם חברים בחוץ. אז היא משגיחה מן החלונות, היא רואה אותו. היא כל הזמן העין שלה עליו? לא. היא עושה דברים אחרים, ופעם מציצה. אבל לפעמים התריסים סגורים. יש חרך צר. שבו האבא מדביק את העין ומסתכל על הבן. עכשיו הוא יכול כל רגע ללכת, אבל זה לא כמו חלון, שאתה מרים, מסתכל, מוריד, מסתכל. אתה צריך כל הזמן להיות צמוד עם העין לחור, לא לפספס מה קורה עם הבן שלך. אבל הבן, כשהוא נמצא בחוץ, מה התחושות שלו? כאשר הוא מסתכל מלחלון, האמא מסתכל מן החלון, הבן גם מרים עיניים, הוא רואה את הדמות של אמא בחלון, אז הוא רגוע, יש מי שמשגיח עליי. אבל כשהטריס מורד, הוא מרים את העיניים, הוא מסתכל, הוא לא רואה את אבא, איפה אבא? מאחורי הטריס, אז מה הוא אומר? לא משגיחים עליי, לא שומרים עליי, מה יהיה איתי? אבל זה שקר. בדיוק ברגעים שהטריס מורד, מה קורה אז? אז ההשגחה הכי צמודה עליך. אז שומרים עליך בצורה הכי טובה. אז, והנה השם ניצב עליו. כשאתה אומר, מה יהיה? מלאכי ארץ ישראל עזבו אותי. מלאכי חוץ לארץ עוד לא הגיעו. מי שומר? מי שומר? הקדוש ברוך הוא בעצמו ניצב עליך, שומר עליך. מה אומר יעקב אבינו? אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מסבירים מפרשים כך. למה המלאכים היו עולים ויורדים? חוץ מההסבר שאמרנו, ארץ ישראל חוץ לארץ. אני ככה. המלאכים יורדים למטה, רואים את יעקב, זה מוכר לנו. עולים למעלה, רואים במרכבה העליונה, יש לה ארבע רגליים. שור, נשר, אריה, אדם. דמותו של מי חקוקה במרכבה העליונה? יעקב אבינו, הבכיר שבאבות. אז אם יורדים, זה אותו דמות. יעקב אבינו בחלום, הוא מסתכל, והנה השם ניצב עליו. מה זה עליו? על המרכבה. ומי תומך את המרכבה? הוא, יעקב אבינו. אומר יעקב, אכן יש השם במקום הזה, זה ידעתי. אבל ואנוכי, שאני זכיתי להיות חקוק במרכבה העליונה, את זה לא ידעתי. ואנוכי לא ידעתי. אז מה התגובה שלו? נו, אם אנחנו היינו יודעים שדמותנו חקוקה אצל הקדוש ברוך הוא, מה הייתה התגובה? שירים, ריקודים, שמחה, איזה יופי, זכינו להיות חקוקים. איך מגיב יעקב? וירא ויאמר, מפחד, מה נורא המקום הזה? מה קרה? מה אתה מפחד? יותר גרוע. הוא חולם חלום, אני אקריא לכם עכשיו את הברכות. הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה וזרעך. והיה זרעך כף הארץ, ופרצת הימה וקדמה צפונה ונגבה. ונברחו בך כל משפחות האדמה וזרעך. והנה אנוכי עמך, ושמרתי לך בכל אשר תלך, והשיבותי לך לאדמה הזאת, כי לא אעזובך. עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. וואי, איזה הבטחות. אומר יעקב אבינו, אכן יש השם אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. אומרים חז"ל, שאם ידעתי, לא הייתי יושן. אדוני, אם לא היית יושן, לא היית מקבל את כל ההבטחות האלה. טוב מאוד שישנת, מה אתה נבהל? הקדוש ברוך הוא סיבב שתישן פה, והתגלה עליך, וברך אותך, ממה אתה נבהל? מסבירים מפרשים כך. בעולם הזה אין מתנות
חינם. כל מדרגה רוחנית שאדם רוצה להתקדם, כרוכה בעמל, ביגיעה, ביסורים. שלושה דברים, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושתם לא נתנות אלא ביסורים. תורה וארץ ישראל ועולם הבא. כל עלייה, כל התקדמות יש ביסורים. יעקב אבינו, איזה שכר עצום הוא רואה. איזה מעלות רוחניות. הוא זוכה להיות חקוק במרכבה העליונה. איזה הבטחות הקדוש ברוך הוא נותן לו. מבין יעקב, שלכל הדברים האלה, מה הולך להיות עכשיו? מחיר. אין מתנות חינם. לפעמים אתה עובד ואז מקבל, ואין אתה מקבל ואז הוא קחיר אותך לעבוד. אז הוא אומר, וואי וואי וואי. מי יודע עכשיו איזה תביעות יתבעו ממני? אם ידעתי, לא ישנתי. טוב, אבל עכשיו ישנתי. מה אני אעשה? מיד יעקב אבינו קם, מציב מצבה, ונודר נדרים ומבטיח. מה הרעיון? פשוט מאוד. אתה יודע שעכשיו יתבעו ממך עבודה קשה, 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 נכון? אז כבר תיקח את זה ותקפוץ קדימה. אתה עכשיו, הקדוש ברוך הוא יקפיץ אותך 10 שלבים. אתה צריך לשלם שכר של 10 שלבים. אז או שתעמוד במקום ותסבול כאילו קפצת 10 שלבים, או שמה באמת תעשה? תקפיץ את עצמך 10 שלבים קדימה. ואז תהיה עוד יותר גבוה. ותרוויח פעמיים. יעקב אבינו אומר, בסדר, עכשיו צריך לעבוד? אז אני מקבל עליי לעבוד. קשה לי, קשה לי. לא תמיד קל לי להקפיד על כל התפילות במניין. לא תמיד קל לי להקפיד על כל הלכות שבת. לא תמיד קל לי להקפיד על הלכות צניעות. לא תמיד קל לי, אוף, אוף. יש לנו המון המון דברים שלא תמיד קל לי. אבל עכשיו אני ראיתי, הקדוש ברוך הוא קידם אותי. הקדוש ברוך הוא דחף אותי קדימה. אז אני לוקח עליי אחריות. אתן לכם סיפור קטן וזה נסיים. פנה אליי יהודי פעם, אומר לי, כבוד הרב, אני חייב לומר לך, אני ברור לי שיש אלוקים. אני רק לא מבין אותו. אז לא תסביר מה אתה אומר. אבל אני תראה, זה פשוט מאוד. מאז שאני חזרתי בתשובה, היה לי כל מיני מניעות, כן, לא? בסוף קיבלתי על עצמי ללמוד, לשמור שבת בצורה מלאה, ושלוש תפילות ביום, תפילין, הכל. באותו שבוע שקיבלתי את זה, הלכתי ראש מנוע באוטו, הלכתי המנוע של המקרר, הייתה לי הצפה בבית במכונת כביסה, כל דבר נהרס לי. אז ברור לי שיש אלוקים, כי זה לא מקרה. אבל מה הוא רוצה? עד שאני עובד איתו, אז הוא מה נגדי? טוב, להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מכל אדם, זה צריך נביא להיות. אבל קצת שאנחנו יכולים לנסות לתת אולי תשובה, הוא מאוד פשוט, זה בדיוק זה. מה זאת אומרת? יום אחד קמת בבוקר, החלטת לחזור בתשובה. למה חזרת בתשובה? אני אספר לך, ראיתי את זה, עשיתי טוב. אבל 10 חברים שלך היו לידך, קראו להם אותם דברים ולא קרה כלום. וגם אתה 1,000 פעם קודם ראית את אותם דברים ולא התעוררת. אלא מה? הקדוש ברוך הוא מנסה, מחכה לכל אדם שיתעורר. הרואה האדם הזה לא מתעורר, הוא אומר, מה, מסכן, כך הוא יישאר כל החיים. תופס אותו באוזן, מושך אותו למעלה, מביא אותו. פתאום הבן אדם הזה מתחיל להתלהב, רוצה להתפלל, רוצה לשמור שבת, רוצה לעשות. איך זה קרה? בורא העולם קידם אותו במתנה. זהו, התקדמת? עכשיו תשלם. כל המאמצים של העליות האלה תשלם. אז פתאום הולך ראש מנוע והולך זה, והוא מתקלקל, הוא צריך להיות אחוז באמונה חזקה, לא להיבהל. זה משתלם, בזכות זה אני שומר שבת, בזכות זה אני שומר כשרות, שווה לי. שווה לי, ניסיון. אבל למה ניסיון? בשביל לשלם על מה שהוא קיבל. אבל אדם שהוא חכם אומר, רגע, רגע, מתחילים לבוא ניסיונות, אני צריך להתחיל לשלם, אני אגיד לכם איך אני אשלם. מה קשה לי לעשות עכשיו בתורה ומצוות? את זה אני אקבל עליי עוד יותר. זה יהיה האיסורים שלי. עדיף, ככה נפחות להתקדם. לא סתם ילך לי המקרר בבית. זה הרווח הגדול. שנזכה כולנו להתקדם בנחת, בלי איסורים ובלי בעיות. זאת השם, חזקו ומצאו.